אני תמיד שמח לבוא ולתת הרצאה במחלקה שבה אני התחלתי את הדרך האקדמית שלי, ואני הולך בדקות הקרובות לנסות ולתאר לכם את הדרך שבה הבוטניקה הארכיאולוגית תורמת להבנת הנוף הטבעי במקרא, ולהביא כמה דוגמאות שיבהירו את הדברים. כשאני מדבר על תקופת המקרא, היות שזה הכותרת של המושב, אני אביא את רוב הדברים שאני אתייחס אליהם מתקופת הברונזה, הברזל והתקופה הפרסית, אם צריך גם יובאו דברים ממקומות אחרים. אני לא מתכוון בהרצאה הזאת לשכנע או לקבוע איזשהו זיהוי, מה הזיהוי הנכון, אלא להציג את הממצא הבוטני הארכיאולוגי. כאשר אנחנו באים לשחזר את נופי עבר או לבדוק צמח כזה או אחר, דבר ראשון בראש ובראשונה אנחנו צריכים להכיר את הצומח שנמצא בארץ היום. אנחנו רואים כאן מפה שנערכה על ידי פרופסור אבינועם דנית זיכרונו לברכה, מופיעה באטלס של החי והצומח של ארץ ישראל. אני הדגשתי כאן בעיקר את חברות הצומח, טיפוסי הצומח שנמצאים באזור הים תיכוני, ואני רוצה להדגיש כמה דברים. ברור לנו מהתמונה הזאת שהאלון הוא העץ השכיח ביותר והשולט באזור שלנו. האלון המצוי מבין המינים הוא המין השולט, והחברה הנפוצה שהוא יוצר זה החברה של אלון מצוי ואלה ארץ ישראלית. עוד נקודה שאני רוצה לומר, שהיום מוסכם על רוב הבוטנאים שאורן ירושלים גדל, יש לו אוכלוסיות שגדלות בר בארץ, בכרמל, במערב הגליל, אולי גם בשומרון. אלה בעצם הצמחים שנותנים לנו את נופי הצומח המרכזיים של הארץ. כמובן שיש עוד אחרים, אבל לא יספיק לנו הזמן לעבור על כולם. כאשר אנחנו באים לשחזר את הצומח שבעבר, אנחנו יכולים להשתמש במגוון שיטות. אפשר לחפש שמות של צמחים שמופיעים במקורות ונשתמרו בשפה הערבית למשל. אפשר שמות של מקומות, כמו אחת העבודות שעשה פרופסור כסלב, תיעד את תפוצת האלה האטלנטית על פי שמות המקומות שנקראים בוטו, עם השורש של של אלת האלה האטלנטית. אבל אם אנחנו רוצים להגיע לתמונה ברורה ומדויקת ביותר, החומר שמאפשר לנו את זה זה החומר הצמחי שנמצא באתרים הארכיאולוגיים, ובזה עוסקת הבוטניקה הארכיאולוגית. כשאני בא לשחזר את הצומח שנמצא בסביבה, את הצומח הטבעי, יותר מאשר את הצומח שהתעסק בו האדם, יש לי בעצם שלושה תחומי מחקר מרכזיים שתורמים את התרומה הכי טובה לשחזור הזה. התחום הראשון זה גרגירי האבקה, שאפשר לזהות אותם, ויש גשם של אבקה בכל מקום בארץ ובעולם שמתפזר ואפשר למצוא אותם. פיסות עץ אנחנו מזהים על פי האנטומיה שלהם ויכולים להגיע לרמת דיוק די טובה. והדבר האחרון, הדבר שבו אני עוסק, זה זיהוי זרעים ופירות שנמצאים בחפירות והצליחו לשרוד. לכל אחת מהשיטות האלה, מהתחומים האלה, יש את היתרונות שלו ואת החסרונות שלו. גרירי האבקה, כמו שאמרתי, מגיעים באופן קבוע בגשם של גרגירי אבקה. אין תלות
באדם, לא הוא זה שמביא אותם לאתר, ואנחנו מדברים בעיקר על גרעירי אבקה שאנחנו חוקרים אותם, כמו שרוב המחקרים נעשו בעבר, על קידוחים שמייצגים אזור רחב שממנו הגיעו הגרגירים, ולא נקודה מקומית סמוכה לאתר שבו אנחנו מתעסקים. אחת הבעיות של הגרגירי אבקה זה שלא תמיד אנחנו יכולים לזהות אותם לרמת המין, ואז להגיע להרכב מדויק של הצמחייה זה לא תמיד מתאפשר, אבל הם בהחלט מעולים כדי ללמד אותנו על תהליכים, שינויי אקלים וכל מיני תהליכים גלובליים שאנחנו רוצים ללמוד עליהם. אני מניח שבהרצאה הבאה אתם תשמעו סיפור קצת שונה, כי לאחרונה התחילו לנתח גם את גרגירי האבקה מהאתרים, והסיפור שם הופך להיות אחר לגמרי ממה שתיארתי כעת. פיסות העץ. פיסות העץ, היתרון הבולט ביותר שלהם, שהם מייצגים את הצומח שהיה בסביבה, הם מגיעים לאתר על ידי האדם. העץ לא יכול להגיע, בטח שהוא לא אף ברוח, ולא מגיע למקום שלנו בלי קשר לאדם, בלי זה שהאדם יביא אותו לאתר. הפוטנציאל של הזיהוי של העץ הוא גבוה. אני ראיתי עכשיו למשל במחקר שיצא ממש בחודש האחרון של מיכאל בן זקן, דוקטורנט של דפנה לנגוט. יש שם רשימה של הצמחים עם מגידו, כמעט כולם מזוהים למינים, ייצוג מאוד יפה של צומח הסביבה בקרמל. אחת הנקודות שחסרות קצת בנושא של פיסות העץ, זה שאנחנו מתעסקים רק בצמחים המעוצים, וייצוג של שני שליש מצמחי הארץ לא מתבטא בממצאי העץ. אבל לענייננו, לשחזור הטבע, הצמחים שקובעים את הנוף הם בעצם אלה שמיוצגים, ולכן הממצא הזה הוא אחד הטובים לנסות ולשחזור את הנוף. ואחרון, הזרעים והפירות. הזרעים והפירות בניגוד לעץ, אנחנו יכולים לייצא כמעט את כל מגוון הצמחים שקיימים, יכולים לבוא אלינו כזרעים ופירות. כמו העצים, בדרך כלל הם לא יגיעו לאדם לבד. נכון שיש זרעים בודדים שעפים ברוח, לא את אלה אנחנו מוצאים באתר, לא אלה שהגיעו בדרך הזאת. הפוטנציאל לזיהוי זרעים ופירות כשהם משתמרים טוב הוא גבוה מאוד. אנחנו ברוב הממצאים מזהים 70% מהחומר ומעלה, ואחוזים הרבה יותר גבוהים. אחת הבעיות בנושא שאני מדבר עליו עכשיו זה שעד לאחרונה רבים מהממצאים הבוטניים של הזרעים והפירות הגיעו ממחסנים, מסילואים, מקנקנים, ואז מה שאנחנו מקבלים שם זה בעצם רק את צמחי התרבות ואת הצמחים המלווים, עשבים רעים, אובליגטוריים או מזדמנים שמגיעים לאתר. למעשה אני לא יכול ללמוד על הסביבה מממצא כזה. למשל, מחקר שאני עשיתי בפיקוח של פרופסור מרדכי כיסלב בראש זית, מצאנו שם המון דברים מעניינים, הכל על החיטה שהייתה במקום ועל השעורה ועוד כמה דגניים אחרים, ורשימה ארוכה של עשבים מלווים בלעדיים או מזדמנים. חלק מהם אתם רואים את הזרעים שלהם, תראו איזה יופי שהזרעים נשתמרו פה. שני צמחים מעוצים בלבד, ושניהם צמחי תרבות, האחד גפן והשני תאנה. אז מפה ללמוד על צמחי בר כמובן
שאי אפשר. אבל אני שמח לבשר לכם שעכשיו יש לנו במעבדה של פרופסור אהוד וייס עבודות חדשות שבהם מוצאים את הזרעים מכל שטחי האתר, ואנחנו מקבלים שם ייצוג יפה מאוד של צמחי בר מעבר לצמחי התרבות. עבודות כאלה מבצעת דוקטור סוף רומין בתל צפי, שני דוקטורנטים מצטיינים שלנו גם כן מבצעים את העבודות האלה, דניאל פוקס שלא מתבייש לחטט בזבל של הביזנטים, ומיכל דוד שבלי בושה מחטטת בתיק האוכל של הקוראים מתימנה ומוצאת לנו שם דברים נדרים. אני אומר לכם ששווה לחכות לפרסומים האלה. וזה פחות או יותר התמונה של איך אנחנו עם הבוטניקה הארכיאולוגית יכולים להגיע לשחזור הנוף של העבר. עכשיו אני עובר לכמה דוגמאות. מטבע הדברים, העץ יהיה פה אחד הממצאים השולטים בדוגמאות שאני מביא. אנחנו רואים פה תמונה שצולמה בחודש שעבר בקרמל בנחל אורן, ואנחנו רואים אורן, אלון מצוי ואלה ארץ ישראלית בלבלוב. האם את התמונה הזאת אני הייתי יכול לצלם בתקופת המקרא? ובואו נראה מה אומר על זה הממצא הבוטני, שאני מביא אותו על פי הספר של נילי ליפשיץ' שריכז את ממצא העץ. אנחנו רואים בתמונה הזאת את האתרים שנמצא בהם עץ באזור הים תיכוני, מתקופת המקרא, כמו שהגדרתי אותה קודם, ואנחנו רואים שמתוך 34 אתרים, ב-25, למעלה מ-70% מהאתרים, האלון והאלה, האלון המצוי והאלה הארץ ישראלית, מופיעים יחד. רק בארבעה אתרים מופיע אלון מצוי לבד, ואלה הארץ ישראלית בחמישה אתרים לבד. זאת אומרת שהצמד הזה כנראה היה צמד גם בעבר. ואם אנחנו נעבור ונסתכל על הסיכום שנילי ליפשיץ עשתה, לכל תקופה של כל העץ שנמצא באזור הים תיכוני, אנחנו רואים קודם כל דבר בולט שהזית הוא זה ששולט בממצא, אבל לא כמו שהציעו כמה אנשים שאמרו שהזית השתלט לגמרי על כל הממצא, לא, האלון והאלה בהחלט מראים את הנוכחות הברורה ביותר, וזאת הייתה כנראה החברה השכיחה. כל האחרים, חרוב, אורן, אלת המסטיק, אלון מצוי, מרים כמויות קטנות בהרבה, וככה זה בתקופת הברונזה והברזל. גם בתקופת הברונזה התיכונה וגם בתקופת הברונזה הקדומה, התמונה דומה למה שאנחנו רואים בברונזה המאוחרת, עם שינויים קלים. לעומת זאת, אם הולכים אחורה לתקופה החלקוליתית, הזית מפסיק את השלטון שלו בממצא העץ והופך להיות אחד מהמלווים של החורש לכאורה, הוא מגיע לאחוזים בודדים שדומים לאחרים, ודווקא האלון עולה בתקופות מוקדמות יותר. אז בהחלט חברת אלון מצוי ואלה הארץ ישראלית הייתה החברה השולטת בתקופת המקרא. מה לגבי האורן? אורן ירושלים, היה עליו ויכוח האם בכלל הוא גדל בר בארץ או לא. כמו שאמרתי בתחילת הדרך, האורן היום ברור שיש לו אוכלוסיות בר בישראל. אז מה אומר על זה הממצא הבוטני? אחד הממצאים הבוטניים הראשונים שטיפלתי בו במסגרת העבודה שלי בבוטניקה ארכיאולוגית היה זרי אורן ירושלים מאתר אפולה
מלוקוס שהוגדר כתקופת הברונזה הקדומה והברזל, מי שצילם את זה לא לצלם עכשיו כי אתם תכף תראו מה יקרה בתמונה הבאה. הזרעים האלה, היה להם שם 800 זרעים יבשים של אורן ירושלים. אבל בסופו של דבר הסתבר שהזהירות שלנו הכריחה אותנו לומר שהאורן רצנטי, והמאמר הראשון שכתבתי היה על טפונומיה של זרעים רצנטיים לאתר ארכיאולוגי באפולה. אבל יש לנו ממצא של עץ במגוון אתרים, במגוון תקופות של תקופת המקרא, ואנחנו די בטוחים שהאורן היה פה צמח בר. יש לנו גם ממצאים של פולן, ודי ברור שהאורן שגדל היום בר, גדל גם בעבר בר, ולא כל הממצאים שנמצאים בארץ, כמו שנילי ליפשיץ הציע, הגיעו ביבוא מחול. מצמחים ספציפיים, אני רוצה לעבור לנוף ולדבר על גאון הירדן. מאוד מעניין לדעת באיזה צמחייה, תחת איזה עץ הסתובב אותו אריה שבא וטרף לנו את הכבשים בתל רחוב, והאם הצמחים, האם גאון הירדן כמו שאנחנו מכירים אותו היום, באמת היה כך גם בתקופת המקרא. גאון הירדן מתואר על ידי פרופסור מיכאל ג'וארי, ופחות או יותר היום חוץ מההפרעות המצב די דומה. בגאון הירדן שולטים שני צמחים, צפצפת הפרת ואשל הירדן. אני לא אתעכב כרגע על הזיהוי של אשל הירדן שיש איתו, יש עליו מחלוקת. צפצפת הפרת נמצאת על קו המים, אשל הירדן משלים את כל שטחי ההצפה שמסביב. יש גם צמחים אחרים שמלווים. בצפון הבקעה, ליד הכנרת, נכנסת הערבה המחודדת, והשאלה האם הערבה הייתה רק שם, אולי התפשטה דרומה ושלטה גם באזורים יותר דרומיים. מה אומר על כך הממצא הבוטני? אז יש לנו את כמה אתרים שנמצאים היום באזור בקעת הירדן, ובממצאי העץ אנחנו רואים שצפצפת הפרת נמצאת לכל אורך הירדן מיוצגת, והאשל, יש פה קבוצה של אשל שעליה נמנע אשל הירדן, גם היא מופיעה, לא יכולים לזהות שם לרמת המין, אבל קרוב לוודאי שזה אשל הירדן. נקודה מעניינת היא שהערבה בממצא הארכיאולוגי נמצאת רק באתר אחד, אלא הם היו חידושים שאני לא הגעתי אליהם, לפחות בסיכום הזה של הספר, הערבה המחודדת נמצאה רק באתר בית ציידה. לא ראיתי ממצא אחר של ערבה. הדבר הבא זה מה אומרת הבוטניקה הארכיאולוגית, על האתד. אז הנה לנו התפוצה של שרידי העץ של השזף המצוי באתרי תקופת המקרא. השזף היה ונמצא בממצא הארכיאולוגי. יש לנו גם ממצאים של גלינים של התד. הממצא הקדום ביותר בכלל נמצא בגשר בנות יעקב מלפני 800 אלף שנה. כלומר, שזף מצוי בתקופת המקרא באופן ברור, ואין שום שאלה על הנוכחות שלו בתקופה הזאת. הצמח השני המועמד הוא האתד, האתד עצמו שקוראים לו האתד היום.
למעשה בארץ ישראל המערבית אין ממצא של זרעים של התד, ולא ממצא של עץ של התד שאני מכיר. הממצא היחיד שאני מכיר זה בגשר בנות יעקב. שמעתי, אני מודה לדפנה שסיפרה לי שבפונון יש ממצא, לא ברורה התקופה שלו, ואנחנו מחכים לממצאים נוספים שאולי יגיעו וישכנעו אותנו. אני די משוכנע שהוא גדל בארץ, אבל משום מה לא ברור למה הוא לא מיוצג בצומח שמתבטא בבוטניקה הארכיאולוגית. אחרון אחרון זה החרוב, לפני שאני מסיים. החרוב, כולנו יודעים שהוא לא מופיע במקרא, לא מיוצג במקרא כמעט. יש כל מיני רעיונות, ואנחנו מכירים שרידים שלו מהתקופה הרומית ביזנטית, שרידים רבים. מה קורה בתקופת המקרא? בתקופת המקרא יש לנו ממצאים, לא רבים, אבל שוב, מכל התקופות שהגדרנו כתקופת המקרא, אנחנו רואים נציגויות של עץ של החרוב. לממצא העץ מצטרפים. התרמיל הזה של חרוב מצוי ממערה 49 בכתף יריחו, מהתקופה החלקוליתית. יש לנו גם זרעים מהמאה השביעית שמצא פרופסור וייס, כמה זרעים בודדים שנמצאים באשקלון. יש לנו ממצא מלפני 40,000 שנה בחולה של פולן. יש לנו ממצא מלפני 3,000 שנה במפרץ חיפה. די ברור שהחרוב היה בארץ, נראה שהוא לא היה שכיח כמו מה שאנחנו מכירים היום, לפני החרובים שנשתלו. ולבסוף אני רוצה לומר שכדי לחדד את התמונה שאנחנו מקבלים מהצומח בעבר, אני מומלץ להגדיל את בסיס הנתונים הבוטני הארכיאולוגי, להכשיר בוטנאים ארכיאולוגיים בכל אחד מהתחומים שדיברנו עליהם, וחשוב להגביר את ההיכרות עם הצומח של הארץ באמצעות ציורים. אי אפשר לעשות בוטניקה ארכיאולוגית רק מהספרות, חייבים להכיר את הצמחים בשטח. תודה רבה. תודה רבה על ההרצאה המעניינת. ההרצאה הבאה שלנו תעסוק בגידולי תרבות, בחקלאות. הדוברת הבאה היא דוקטור דפנה לנגוט. דוקטור לנגוט היא ראש המעבדה לארכיאובוטניקה וחקר הסובב הקדום במכון לארכיאולוגיה, אוניברסיטת תל אביב. היא עוצרת האוספים הארכיאובוטניים ואוסף הפולן של המוזיאון לטבע על שם שטיינהרט שבאוניברסיטת תל אביב. הנושא שהיא תעסוק בו הוא חקלאות מטעים מתמחה ביהודה ובפלשת, תחת כנפי האימפריה האשורית. בבקשה.